אז זהו, סמל לחיילים. איך בא לך הרעיון לעשות תוכנית ריאליטי על קריאת האל הבא? אני כבר מחפש הרבה זמן איזשהו משהו שאנשים אוהבים לשם למטה מצד אחד, ויעניין אותנו פה האלים. תמיד עשינו תחרויות. הקולוסיאום, הלוחמים נלחמו בשבילנו. אנשים יצאו לשדות הקרב לפאר את השם שלנו. אז שאלתי את עצמי מה יכול להיות דומה לזה, ויעניין גם את האנשים היום. בעוד מספר רגעים ייכנסו לווילה המהממת שלנו, המתמודדים שלנו. כולם רוצים להגיע רחוק, אבל רק אחד מהם יהיה האל האולימפי הבא. כשאנחנו היינו בעולם ותחזקנו אותו, הכל היה כמו שצריך. הכל זרם. אז זה שהעולם מעריץ איזה דמות מתה לא היו שום בעיות, לא בים, לא באוויר, לא ביבשה. ברגע שניצחנו את הטיטנים, הכל הסתדר. נו באמת, אני סידרתי למריה את הזיון הזה. נראה לי שנתן לנו ככה החלטה. לא ככה מנהלים ממלכה. לא ככה מנהלים ממלכה. יפייס מוסעי הנפחות. אתה מוזמן להזמין לפה את המתמודד שלך. אני אלון שטיל, אני מקיבוץ הגתון בצפון ישראל. אלון הוא קצת שחצן לטעמי, אבל הוא מוכשר מאוד. אני רוצה להיות אל כי א' זה נשמע די מגניב. הוא סקרן, הוא מנסה ליצור, הוא אוהב ליצור. הוא לפעמים מתבלבל בין היצירות שלו, זה קורה גם לי. אני חושב שאני יכול להביא את האלים למאה ה-21. כל האלים הם די מיושנים, כאילו אפילו הפסטוס עד כמה שאני מכבד אותו, הוא עוסק בעיקר במלאכה מכנית. אני רואה בו המון פוטנציאל. ואני הפטרון של המתכנתים, של כל מי שעובד עם מחשב. ואני רואה שגם את עצמך עברת שינוי די גדול. רוצה לספר לנו על זה? השינוי הוא לא כל כך גדול. פשוט ככה נוח לי יותר עכשיו. אדס, אל השול נמצא איתנו. אדס, אתה מוזמן להזמין פה את המתמודד שלך. מאיה, היכנסי! שמי מאיה הנביא, בת 20. מאיה? היא קראה לי. כן? ניסיתי לעשות סיאנס כי רציתי לדבר עם ההורים שלי שחשבתי שהם מתים. לא פה. מה זה לא פה? מתו. תסתכל ברשימה. לא פה. גיליתי שההורים האמיתיים שלי חיים ושיקרו לי כל החיים שלי. צריך יותר אמת. צריך יותר שיקול דעת. הרבה דברים מתחברים אחד בשני. אמינות, הגינות, סבלנות, הכל מתחבר. צריך את התכונות האלה. יותר מדי הייתה הזנחה על פני האדמה. זה משהו רע בי וככה בגלל זה הוא נהיה פטרון שלי ותומך בי. אפולו, אל השמש, הרפואה והנבואה. אנא הזמן פה את המתמודד שלך. דילן? אני דילן, בן 25. פטרון שלי זה אפולו, ובן זוג שלי זה אפולו. פגשתי אותו מנגן ברחוב, ואז פשוט קרס. אחרי שפיניתי אותו לבית חולים ואימצתי אותו, אז גיליתי מי הוא והתחלתי לטפל בו. גיבור נבחר קלאסי. אבל הוא גם יודע לנגן טוב, שזה משהו שאני מאוד מאוד מעריך. בגלל חוסר אמונה או גם משהו שארתמיס עשתה לו, הוא איבד הרבה מאוד מהכוחות שלו. אחותי ואני לא כל כך מסתדרים, יריבות אחים קלה. ולכן כל המטלות שיש לו לעשות, לקחת את השמש, לרפא, דברים כאלה, הוא כבר בקושי מסוגל לעשות. לכן אני רוצה לקחת חלק מהתפקידים האלה כדי להקל עליו. זאת אותם, היו לי כל כך הרבה מאהבים.
זה פשוט יש בו משהו מיוחד. אני חושב אני ממש מקווה שנצח. מתמודדת נוספת הייתה אמורה להיות איתנו, לצערנו לא נמצאת איתנו היום. מה אני יכולה להגיד? לפעמים גם אני טועה בבחירות שלי. איך יכלתי לדעת שהיא תמות ממנת יתר? זה מה שקורה כש... בסדר, טוב. היא הפיצה אהבה, זה מה שחשוב. היא הפיצה לא רק אהבה, גם כמה מחלות אני חושב. בסדר, זה בקטנה. זהו, מה שלך לומר על המתמודדים שלנו. אז מי מכם רוצה להיות אל? אתה לא? אני באמת צריך להבין את זה, אני כבר פה אחר. הוא אדם טוב בליבו. אז מה אני צריך לעשות איתכם? באריות כבר נלחמתם? למה בשביל להיות אל צריך להילחם? ענקי אש כבר גירשתם? זהו. בבריכה! אני לא יודע, אנשים נורא השתנו באלפי השנים האחרונות. אני חושב שקודם כל... אולי אתה לא ממש מעודכן, אבל לאחרונה במאות השנים האחרונות בני אדם לא יכולים לעשות דברים כאלה. מה זאת אומרת? הם לא יכולים להילחם באריות או בענקי אש. בטח שכן. אנחנו צריכים קודם כל ללמוד יותר על איך העולם משתנה ואז להתחיל לשלוט. כי איך שכולנו עובדים עכשיו, אני לא חושב שזה רעיון טוב. אני רק אתמול ראיתי בקופסה הזאת שמראה צלילים וכאלה, ראיתי אנשים נלחמים באריות. בקופסה הזאת שמראה צלילים. וואו, זה מזויף. מה מזויף? הקופסה שם, טלוויזיה. מה זאת אומרת קופסה שמראה צלילים? הם מזייפים את זה, זה תיאטרון. יש פה תיאטרון? אף אחד לא מבקר אותי יותר, אף אחד מהגיבורים לא יורד לשאול. עזוב אותך, כואב לי כבר הראש עם כל הדברים האלה. הבאנו אותו מתחרים, שיראו משהו, שיעשו משהו, שילחמו, שיביאו אותה בגדול, שיקראו אותנו מצחוק. כן, אתה תמיד אהב את האקשן. אתה רואה, היא מבינה, אתה כבד. אתה יודע כמה אנשים מתים? אתה יודע כמה אנשים חיים? כולם מתים בסוף. מציפים אותי. מציפים אותי. תספרו לנו משהו מרגש, משהו מהחיים שלכם, משהו... משהו שיסיר את הלבבות, שירטיט. שיגרום לנו לרצות שאתם תנצחו. אוקיי. אני יודעת את האמת. תביא כיסא. מה, צריכים כיסא? כן. אני רואה בעולם שקר וחוסר אכפתיות וכל אחד דואג רק לעצמו. ומה אכפת לך? כי השקר פגע בי. ספרי לנו איפה נפגעת, עד עמקי נשמתך, כיצד בכית, כיצד הקרבת את אחיך. זה משפיע על החיים שלך כל כך לעומק, שזה רודף אותך. אני לא רוצה כאילו, אוקיי, לדעת את האמת ולנצל את זה רק למטרות שלי. אני רוצה את זה לכולם, שכולם ידעו את האמת. ומה תעשי? שלא ייפגעו. ואת חושבת, רגע. ואת חושבת שאם אנשים יוכלו להגיד אחד לשני את האמת, אנשים זה יהיה יותר טוב? אני חושב שזה יהיה יותר טוב. יהיה יותר הבנה ויותר סדר. תחשבי על זה ככה, נגיד שאת פוגשת את אדס בבוקר ושואלת אותו, אדס, מה שלומך? במקום להגיד לך, טוב, בסדר, תודה. הוא עכשיו מתחיל לספר לך 5.25 שעות על שלמה, על מצב זה לא, האמת לא צריך בשביל, זה לא חפירה של אמת. כל האמת, ורק האמת, לא? אז מה תגידי לו? תשאל את עניינים בחיוך, או תגידי לו, זה מעצבן אותי לך. וכמה בודד לו בשאול, וכמה זה... וואו. אוקיי. אבל... יומיים.
תבין את התוכנית שלך. אתה תיקח לו את הכוחות, הוא בינתיים יחלש, אז תחסל אותו ותירש אותו. גוד פלן באדי. עכשיו אני מבין. תרשם נקודה לזכותו. כן. זה לא המטרה. זה ממש לא המטרה. אם זה מה שיעזור לי למצוא חן בעיניך, אני אשמח, אז תאמין במה שאתה רוצה. אני די מרוצה מהתוכנית שלך. זה נעד בטעות. נשמור על זה קצר. אתם צריכים מישהו שיגור אתכם למאה ה-21. אני לא רואה כאן מישהו אחר כזה. יש כאן אחד שלא רוצה לחדש כלום. אני מאוד מעריך את הדאגה שלך לאפולו, אבל אתה לא תחדש לאלים כלום. זה לא הסיבה שהתוכנית הזאת קיימת. השקרים רק הועילו לאנושות עד עכשיו. נראה אותך מתמודדת עם בוס שקנה איתך כל היום. אתם צריכים אותי. זה אולי לא ישנה המון את העולם שיש כרגע בחוץ, אבל אני מקווה שזה ישפיע לטובה. מה? למה אתה? למה דווקא אתה? למה אתה רוצה את זה? מה מביא אותך? יש כל כך הרבה חנונים בעולם, למה שנבחרנו דווקא את חנונים? זה נשמע לך כיף להיות אל. נשמע כיף? נשמע לך כיף להיות אל. כאילו, מי מאיתנו לא חייב להיות אל שיהיה לך כוחות. אתה חושב שלהרביץ מכות לטיטנים זה כיף? כן. אתה חושב היית פעם טיטן? בוא נשלח לך. ובנוסף, אני חושב שאני כן יכול להיות טוב בתפקיד הזה. אתה רוצה לשבת עם זהוס וללמד אותו איך משתמשים בטלפון? אתה ממש לא רוצה לשבת איתו בשביל לנסות את זה, ממש לא. הוא יצטרך ברגע שאני אהיה. הוא שיעשה מה שהוא רוצה. אני אהיה אחר לטכנולוגיה. הם כל הזמן נשרפים ליום שלהם. אבל זה וואי-פיי מתקשר אליי איך קוראים לאחר הזה? טלפון? לא. סקייפ. סקייפ. לשאול למה אין לו אינטרנט. אני חושב שזה חשוב אם הם רוצים להיות עדכניים ושיתאימו לבני האדם. כל הפאקים האלה שיש בעולם עכשיו, זה בגלל שאנשים הפסיקו להאמין. אני באמת חושב שהעולם היה טיפה יותר טוב אז. טיפה. אבל זהו תמיד היה אידיוט. שעשועים, לחם, אומץ, קרבות. תזכור. הם לא יכולים להילחם בענקי געש. באריות? כן, עשיתו את המשימות של הרקולס. לא חצי. וכבישים בבריכה? תביא לי את המצפרדעים, אולי נתקנו אותה של השם. אני הולך לשאול אותך מספר שאלות טריוויה. אוקיי. שאלה ראשונה, מי בלע את ילדיו מחשש שידיחו אותו ויתפסו את מקומו? קרונוס. אבא של זהוס וקרונוס? זה היה קרונוס. כיצד זהוס ניצל ממוות בידי אביו? פרץ מהבטן שלו והרג אותו. אני חושבת הוא הרג את האחים. חלק מהאחים. אמא שלו החליטה להאכיל את קרונוס באבן במקום ולהציל אותו. ביתו של זהוס היא האלה אתנה, כיצד היא נולדה? היא בקעה מהראש של זהוס. פרצה מהראש שלו בשריון מלא. אני לא כל כך קראתי מיתולוגיה, אני לא זוכרת. מי שראה את האל הזה ללא מסכה היה משתגע או מת? מי הוא האל? אני לא זוכר. אני לא יודע, דיוניסוס? לא. כן, מכירה אותו, לא זוכרת. שאלה על אפולו. כיצד הוא הגיב על שהפסיד לאל פן בתחרות נגינה? כעס וניסה, ואיך אומרים... קילל את השופט באוזני חמור. לא זוכר את הסיפור הזה. מי היה הגיבור שרכב על פגסוס? בלרופון. הרקולס? פרסוס. כיצד נמלטו אודיסאוס ואנשיו ממערתו של הקיקלוק פוליפמוס? כן, הם הראו אותו באמצעות עץ מקודד, ואז כמובן הסיפור המפורסם על מי פגע בי, אף אחד. אודיסאוס צעק לו שיבוא לדוף אחרי אף אחד, הוא קרא לעצמו אף אחד, משהו כזה. לא זוכרת. שאלה אחרונה, מי הם ההקטונחירים? שם משהו מוכר, אבל לא יודע. אין לי שם של מושג. לא ממש קראתי לפני.
מה? שנורא כבר מאוחר בלילה ונורא משלח לדעת מתווכחים. הובטחה ארוחת ערב. הובטחה ארוחת ערב. באת לאולימפוס וציפית שיבשלו לך ושיערכו אותך. אולי אתה רוצה גם... לא יודע, זה מה ש... טוב, אתה מקבל. אני משהו בתרמוס. הנה, אולי תכין לנו אוכל. אין בעיה. מה אתה רוצה? אתה רגיל? כבר בקושי עומד בנטל ש... הפרעות איתה מה חדש אצלך? מה? מה חדש אצלך? איך תמיד יש כזה? כן. נצא החוצה ואני אספר לכם? כן. אז כל פעם שאני מעיפה את הלכלוך הוא חוזר. אבל אפייסוס מייצרת דברים יפים. יפי. בטח. כמו שהעולם עוסק פחות בנפחות, ניסיתי להתעסק בעוד תחומים, טיפה יותר יצירה מודרנית. זה שלא בעצמו יש רגליים עקומות. זה משהו אחד. אבל את כל היופי שיש בדברים שבני אדם מייצרים, שאלים מייצרים, זה העבודה שלו. התעסקתי טיפה במכונות, התעסקתי בדברים שהם יותר קישותיים, הרבה דברים. לא אוהבת ללבוש אותם, את אוהבת לתת אותם. כן, אבל אני כבר הרבה זמן לא... הם איבדו את החן שלהם. אוקיי, אני אסכים לרעיון הזה של הגירושים שלך. מה? גירושים זה לחתוך לחלוטין כל החתונה שהייתה. זה להגיד נכון לחתונה? אז לא. אז אנחנו זורקים את זה לפח, לזבל, לאש. אני רואה ששמרתם לי כיסא. טוב מאוד. אני יודע שאתה משהו. בטח. הם בכלבים, כלבים זה נהדר. אלים נכבדים, האוכל מוכן. תודה רבה. מה הקטע בעצם שלך? של תרבויות אחרות? זה פשוט אתם? לא תמיד, זה הרבה פעמים אחרים, זה מסובך. הרבה פעמים, מה שקרה על נגיד 50 בספירה, זה שאנשים הסתכלו עליהם, על התחומים שלנו, זה מגניב, אבל במקרה זה אחרת. חברי הבית, כמו בכל תחרות כזאת, יש לנו ריגושים והפתעות. אחד מכם, מהאלים, לא עשה את העבודה שלו מספיק טוב אתמול, לא סיפק את הדרמה ואת האקשן ואת רוח התחרות שאנחנו מצפים לה. אז החלפתי אותו. אני לא יכול להגיד שאני לא... יכול שאני לא יכול להזדהות. עד עכשיו המתמודד הזה לא הוכיח את עצמו. אני ממש לא רוצה לקחת אחריות על מתמודד כזה. יש לי תמיד המון פרויקטים, והוא עבר לפרויקט אחר. זהוס אומר שהוא זה שגירש אותו. זהוס אומר הרבה דברים. והמחליפה שלו תכף תיכנס בדלת. תנה? אני מניח רובכם מכירים את ארתמיס. פאק. אני אלתה טבע, ראיות, אני מגינה על הבתולות, וזה אומר, כמו שאתה מבין, שאני לא כל כך דומה ארתמיס? אני לא מסתדרת כל כך עם כל אל מהסיבה שלו. אני ביחסים משפחתיים טובים עם כולם, אבל לכל אחד יש משהו שהם שנאים בי ואני שנאת בהם, כי אנחנו במשהו תמיד נהיה הפוכים. נעים להכיר, זה המתמודד שלך? זו האלה הפטרונית שלך? כשראיתי אותו פעם ראשונה חשבתי, הוא הבן אדם שמתאים לי, זהוס כנראה סדר אותו בטעות, כך שזה באמת יתאים לי, כי זהוס אף פעם לא יעשה דבר כזה בכוונה, כי הוא, איך אני
אגיד את זה בעדינות, חנון בתול. בהתחלה אני לא מאוד התלהבתי, אתה יודע כמה יש במשותף לטבע וטכנולוגיה. לימדתי את המתמודד שלי את כל מה שהוא צריך לדעת עליי ועל המטרות שלי, ואנחנו בסדר. אם אני אגיע להיות אל, והיא תנסה לעזור לי בזה שהיא תהיה פטרונית טובה, לי יהיה את הכוח למנוע מהטכנולוגיה להגיע לכיוון שבו היא הורסת את הטבע. ושנינו מאמינים שאפשר להגיע למצב של טכנולוגיה וטבע שעובדים ביחד ולא עושים אחד את השני. אני מקווה שלאט לאט אמצא את הכוח שיש בו, אבל גם יישאר נאמן לי. אני לא מאמין. הקהל גם, לפי מה שהבנתי, מעריץ תכונות קצת שונות מהתכונות שאני עומדת מאחוריהן, אבל זה לא אומר שאי אפשר לאהוב אותי. ואני מקווה שזה הכניס קצת חיים לתחרות הזאת שעד עכשיו הייתה די משעממת, אני חייב להגיד. והדבר הבא שאני חושב שנעשה זה נקפוץ למים. אצלי אני דואג שהמתים ישמרו על הבריכות נקיות, על האקוויפרים נקיים, וזה קשה כי הם כל הזמן דוחפים פנימה זוהמה. זה היה ספלט. ככה נכנסים לבריכה. בירה? אין לי מושג מה קרה שם. רימונים בציר של אשתי? מה? אשתי הכינה לנו רימונים. גדל בשאול, תדערי. אתה לועג לי שאתה מציע לי את הגמרים האלה? לא, הוא הציע אותם לכולם. הפירות שלנו לא, הוא ממש מציע לי אותם טעימים. באופן אישי. זה יותר בדיקת אינטליגנציה. אני לא יכולה להקל. אני אוהבת רימונים. זה העלבה לכל... סליחה? זה מאוד רגיל. גידלה את זה פרספונה בת דמטר. העלה את הצמיחה. בשאול. כן, בוודאי. אל תקרא לאלת הצמיחה בשאול, אלת הצמיחה. היא אלת הצמיחה באופן כללי. לא, אין דבר כזה כזה, זה האקשן שחיפשתי. זה האקשן שתלמדו. לא, אתה לא הולך להיכנס. אתה רק בשאול, מה לך ולמים? תשאיר את המים לכולנו ולך להתחפר לבוץ של קשה מאוד. ככה? מה עושה לך מזה? ככה? ככה. כל הזמן, זה עוקץ אותי. אני בא אליי. סליחה, אני חייב להגיד פה משהו. אני שמעתי אלבום. שמעתי. זהו שחד קטני. ממי? שניהם? אני לא צריך להגיד יותר. היה רק פשוט סירוב לקחת רימונים, וזה מותר לכולם. לא רציתי להשתתף בתוכנית הזאת. ארתמיס, תקשיב טוב. יש פה בעיה. המועמדת שלך הרגע אמרה שלא נאמר פה שום אלבון. אין אלבון. כאילו שהכל בסדר ואין אלבון. ככה זה, שתבין לצד מי. אם אין אלבון. אבל היה אלבון, כולנו שמענו אותו. כן, זה מה שאני... אז תסתכל על המתמודדת שלך ותחנך אותה. לא, אלבון על אשתוקת. לא על הרימונים. אז עכשיו כבר היה אז עכשיו אני, אז זאת שאלה אז עכשיו היא לא בסדר. מה זה גן הילדים האלה? אני לא רוצה להשתתף. היי, זה בסדר להגיד, אני לא רוצה לאכול ברימונים. שאני באה לחופש, שיהיה לי כיף. זה חופש, ככה. מי זה? את לא מכירה את הדס? לא, אבל אני מכירה אותך. אני יודעת מה קרה. אתה בכוונה לפני שצעדתי בדלת, אמרת לכולם, כל אחד, תעשו פרובוקציות לארתמיס. אני אמרתי דבר כזה? זהו דומה אמרת. משהו דומה, אז זה לא אותו אני דבר. מנסה. את כל כך דרמטית וטובה ממני. מלכתחילה ידעתי שמה שיקרה פה זה הקרקס הגדול והזוהר של זרס. תראי, ארתמיס.
אני מבין שהתחלנו כרגע בצד שמאל. סליחה, את יודעת שאני אוהב אותך, את יודעת שאני אוהב אותך. כל הצדדים שלך זה צדדי שמאל, מה אתה רוצה ממני? מי מה מתמודדים? ככה? את מוכנה לחזור על זה? איך אפשר להרשים? כל הצדדים שלך. לכן משומרים. אני קורא לאריניות מתוך השאול! אני קורא לרוחות הנקם! אני קורא לרוחות הסבל! לתפו את ארתמיס! הרחק מכאן בשיגעון! רוחות... רגע, סליחה! אבל אנחנו בבריכה! אנחנו בבריכה! שמישהו ידע שהיא לא תפגע. למה תמיד אתה חייב להרוס את הכיף? באמצע הבריכה תראה השפריצה לי מים לתוך הבירה. ואני מגיע לאירועים משפחתיים לא הרבה, אתה יודע את זה. אני לא הרבה מגיע לכאן. בסדר, תפסיק כבר, תפסיק! בואו נסגור את כל העניינים החשובים קודם כל. אריניות, קיבלו אל העולם שמתחת לקרקע. זהוס, אני מזהירה אותך. עוד 3 ניסיונות אני נותנת לו, לכולכם כאן. 3? וואו, זה המון. אם תמשיכו לנסות להרתיח אותי, אני אלך, תישארו שוב בלי אל, כי אף אחד מהם כנראה לא רוצה. תחזירי לו, אל תלכי, תחזירי לו. הוא זרק עלייך את רוחות השיגעון, תעשי לו משהו בתמורה. אני לא נגיד סירוס או משהו. לא נראה לי שהוא צריך סירוס, הוא ככה כבר... אני לא יודע, תחשבי על משהו. תהיי יצירתית, בשביל זה הבאתי אותך. כי אני יודע שאת לא מוותרת כזאת בגלות. מה? את לא יכולה לעשות סירוס, את לא יכולה להרגיז את פרספון. קצת שיגעון קטן וארתמיס האלה הבתולה מדברת לי על סירוס. כן, אבל לפחות אני גאה בזה ולא מנסה להעמיד איתם את העולם. סגרנו? סגרנו? אפילו תולות באוזן אין טוב. תולות. מה אמרת עכשיו? שום דבר. לא, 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 לא. שום דבר. לא, לא, לא. שום דבר. מה אמרת עכשיו? שום דבר. מה אמרת עכשיו? שום דבר. תודה. אם היינו יכולים רק לדבר על זה, כולנו היינו מגיעים לאותם הדברים בדרכים הרבה פחות כואבות. כל אחד והרגשי שלו. לפני שאנחנו חוזרים לרגשי, בואו נסכם קצת את מה שקרה פה אתמול. הדס, מה אתה חושב על הביצועים העלובים של המתמודדת שלך בחידון הטריוויה אתמול? אז זה נכון, עלובים. ממש. מתי לטריוויה? אני לא יודעת. עזבי, זה לא בשביל. לא לאלים. אנחנו הרי גם ככה יודעים הכל. האם זה נכון, מאיה? תראי אחר כך בשידור האם זה נכון, מאיה? זה ממש לא בסדר. את יודעת שאנחנו אוגרים ידע, אוגרים את נשמות המתים, מדברים, לומדים. איך את מצפה להפיץ את האמת אם את לא יודעת את האמת? יושב כל היום, סגור בפינה, לא מועיל אבל גם לא מזיק. הדס, תעשה טובה ואל תפריץ על מי שלא בבריכה. חשבתי על משהו שנקרא גלגל הצלה. אתה יכול להטביע את המתמודדת שלך, כן? ואז נביא לך אחת אחרת. אני אפילו די נהנית. לא זוכרים את המשימה של המתמודדים שלנו להיום, נכון? ספר להם. קרבות, אחד בשני, עד המוות והחזרה לחיים. כמה שיותר מלוכלך, כמה שיותר פוגעני, ככה יותר טוב. אני מעדיפה כרגע פשוט להסתכל מלמעלה ולהחליט מי מתאים ומי לא. תכלס, תשמע, המתמודדת שלך נראה לי חלשה. שוב, אני הייתי חושב טוב על העניין שלך. תשמע, האמת, אני פה בשביל הכיף. בסדר. הייתי חושב טוב על להחליף אותה. אני עדיין מאמין בה. באמת. תראה. ולמה? למה? תן לי סיבה אחת הגיונית, אתה אל הגיוני. כן, תן לי סיבה אחת הגיונית למה להאמין. זה לא שאני מאמין או לא מאמין שהיא יכולה לנצח, אני מאמין במה שהיא מייצגת. תהיי רגועה. אוקיי. אני מציע שתכווני לאזור הכי כואב. אתה תנצח רק בחנפנות. יש בזה מן האמת. לא, סופר את עצמי כשאני מנסה להסביר מהי האמת. גיבור אמיתי יש לנו פה. אני רוצה לראות ביד החלשה. יכול להיות גם צער. אבל גם המכות שלך חולשות.
עבירה על הצד בלבן, חוסר אגרסיביות. פשוט תלחמו. תילחמו, יאללה! מכות! זו יוצא על ההורי. לא! אידיוט! תפסו אותו! קחו אותו אל השמעון! עד את לא לרמות. אני אלחם במשפחה. הערים יש לנו פה ויתור. חשבתי שמותר לנו להתערב. נראה חסרת כבוד. לא במשימות, רמאי. איפה אתה? בואו! יאללה, בוא לנו כמה מיקי אלון. מה זה מעגת לנו, עדס? יאללה, איך קוראים לך? יש לנו פה קרב בין שני חנונים. קצת חוץ. כן, לפחות אני החנון המעניין. לפחות יש אתה שאיפות. נראה לי מוכר מאיפשהו. כן? הגיוני, של עד אלפים. זה היה מזל. מה לעזאזל זה היה? למזלי, יש לי פה מרפא. אני מקווה שאתה לא עושה את זה בכוונה. זה השאיר לך סימן יפה. תוכל להתגאות בו. אלון, תעלים אותו קצת, תעלים אותו, תחפוץ אותו, נו! זה היה מכה טובה. אתה נלחם כמו אחד העצים של אפולו! מה? כלומר, אני יציב על הקרקע ולא נופל. כלומר, אוכלים אותך ברחשים! לא, זה נראה לי יותר את החברים שלך. יש לנו פה קרב משולש. אלון, תייצג אותי בכבוד! גם מול מתמודד וגם מול אל. אני מתכנת, מה את רוצה שאני אעשה? תילחם כמו גבר. אני אמרתי בך סתם? תגיד לי ואני... את לא האמנת בי, תצאו אותי. שמעת מה הוא אמר? אבל עכשיו שהפועל פה נראה לך שאני אפסיד? וואו. שיבין מה זה אומר. אני ספרתי בינתיים 3-0 כזה דבר. פלוס בעיטה לצלעות. תילחם למען האהבה. זה מה שאני עושה. אני חושבת שאני מנצח. היה לך לא רע איתו. הופה! טוב, ארתמיס, אז מה אתה אומרת על המתמודד שלך? אחרי שהוא הפסיד ככה 4-0? כן, אחות. האמת ש... בשלב הזה כבר לא באמת. אני יודעת אתה שומע לו? אני רוצה להחליף אותך. כן, אמרתי את זה לו בפנים. בהתחלה הוא היה נראה כמו מישהו שיודע לפגוע בנקודות הנכונות, אבל קצת, מה קרה לך? למה אתה כאן? יש לך מוטיבציה להיות כאן? למה אתה מבזבז את הזמן שלך על הקרקס הזה? אם יש לך סיבה טובה, תילחם למענה, אם לא, תפרוש. מה שאת רוצה? אתה פורש? לא. אני לא רוצה לראות... נגמר הקרב. המתמודד שלך פורשה, זה כבר מספיק. כדאי שתדבר איתה. כדאי שתראה לה איך נראים העניינים בשאול קצת. מה את חושבת שאת עושה? הוא אמר משהו. מה הוא אמר? מה הוא אמר? אמת, לא? וואי, כל כך ציפיתי למשהו אחר, ואז פתאום משימה אחת, אתה צריך להיות חזק, אתה צריך להיות קרבות, וכאילו... נו, אז הוא מגן על אפולו, אז מה? אז מה? רוצה להיות פריטס? רוצה להיות אמת? אז תילחמי באמת, מה זה משנה? אולי כשאתה אל ויש לך כוח והכל, אולי כן, אבל זה לא משהו שבן תמותה עושה. תראי לי שאת יכולה להפוך את העולם, להרעיד אותו עד למוסדות ארץ, עד לטרטרוס. בסדר? אני פשוט חשבתי אני אוכל לעשות את זה, אבל לא בדרכים של זהו. חשבתי אני אוכל להרעיד את הזה אנחנו פה למעלה, אנחנו מעל האדמה, אנחנו תחת השמיים. וזה לא משהו שאני חושבת שיביא את השינוי. בהצלחה. בסדר גמור. טוב, אני לא יודעת היי, אפולו! כל הכבוד.
לכי לטפל במתמודד שלך. נראה שהפעם יש מאחורי הנחישות, יש מאחורי אמינות כלשהי. אין לו ביטחון עצמי ויש לו לשון חדה, אבל הוא שומר עליה טוב טוב מאחורי השיניים. כל אחד שלך. אתה הפסדת, אז היא לא חושבת שאתה שווה הרבה. לא, זה לא בגלל שהוא הפסיד. ככה זה אצל הטניס, ואחר כך היא מסרסת אותה. אני מציע לך להיזהר. אם אתה תראה אותה עם חץ לקשת ותראה את הגזות שלך, תדע לאן היא אפשר רגע להכין? אם אני אראה את זה, לך חץ לקשת ומכוון את הכיוון שלי, אני לא חושב שמשהו צריך לעזור לי. לא, רק שתדע, אפרודיטה מכוונת ללב. הטניס מכוונת למקום אחר. אני לא חושבת שזה יפריע, לא, תראה אותו, סידרתי לי מתמודד מושלם. את אומרת שהוא כבר... אולי נעצור פה את אחד החוצים שלה. לפחות הוא בטול כמוך. בדיוק. אולי אם אתה רוצה להיות בטול. לנצח. לנצח הוא יהיה, אם זה מבחירה או לא, זאת השאלה. סליחה על זה. אם אין לי באמת בחירה, אז מה הבחירה שלי? תראה. תמיד יש מי שיכול לעזור לך. יש לך פה את מי שעוזר לתחקיר. כשאני אחליט, אני אתן את הקול שלי. אז בבקשה תעשה את הבסט שלך בשביל להיות הילד החדש, ואז אנחנו כבר נסתדר, ואם לא, אתה בכל מקרה כנראה תסבול עד שירים ימיך, אז זאת כנראה מוטיבציה מספיקה. הגענו לעסקה, ואני חושב שזה יועיל לשנינו. הייתי מציע לאמן את המתמודד שלך יותר טוב, ולך, איפה הוא? אייבס, שיושב פה על שפת הבריכה, כאילו המתמודד שלו לא פרש לפני כמה דקות בצורה עלובה ביותר מהתחרות. החזרתי אותה פנימה. הוא בא בשבילנו. הוא אוהב אותנו הרבה אני יותר. מצפה ממנו שישב עם המתמודד שלו, יחזק אותה, יאמן אותה, יאלף אותה, יצליף בה. אם הוא לא היה מצליח, אני לא הייתי פה בכלל, אז אני כאן. את כאן. אז הוא הצליח. לא יודע, כי לא ראיתי אותך, אני חשבתי שברח. וזה לא בגלל ההפסד. בגלל שזה לא מה שציפיתי. אתה לא ממש יודע מה זה להיות אחראי על המתמודד שלך, או אחראי על מישהו ליתר דיוק. את אומרת לי, זה שמנהל את כל האולימפוס, שאני לא יודע להיות אחראי? יש הבדל בין מנהל להיות אחראי. אני רק אומרת, תירגע מהם קצת, קשה להם. אני יודעת שהזמנת אותם בשביל לראות אותם בוכים פה בפינה עם ה... הם אמורים להיות אלים אחר כך. צריך להיות קשה להם. למה להיות אל זה קל? אבל... זה משהו שבא בקלות. סתם להיות מניאק וליהנות מהדמעות שלהם לא עושה אותך בחור קשור. אני לא מניאק. זהו, הכירו לי אתמול את הקונספט של גירושין. מסתבר שבני אדם חושבים שהם צריכים הסכם מיוחד כדי להפסיק לשכב אחד עם השני. עכשיו, אני חשבתי, אמרו לי שכשהם עושים את זה, אז הם רבים אחד עם השני פחות. עכשיו, חשבתי אולי אתה והרה יכולים להסכים על ההסכם הזה, ואז אולי לא תכעס כל כך הרבה ואתה לא תכעס עליה. אני חשבתי שאתה רוצה להגיד, כן, שאתה ואשתך לא שכבתם כבר 400 שנה ולא עשיתם את זה בלי שלא הייתם צריכים שום הסכם. אני בינתיים לא ראיתי כבר כמה אלפי שנים חצאי אלים שלך, מה קרה? כן. אני שם קונדום. כאילו, מה קרה? אני לא רוצה עוד חצאי אלים. למה? חשבתי שאתה כי מספיק לי עם אלה שהיו. אז פתאום, אז אתה החלטת שבלגנים, אקשן, כן, התרגשות, זה כבר לא בשבילך, אתה את הריבים שלך עם ערה גמרת, אתה יכול לשכב על הגב שלך, בגלל זה עשית את כל העניין הזה כאן, בגלל זה הבנת את כל הפרקס, ולתת לבני אדם לעשות מה שבא להם. ואני אמרתי שמשעמם. לא, משעמם לך, כי אולי הרה הפסיקה לקנא. את מוכנה להגיד את זה בפניה? כן. יודעת שהיא מקשיבה. אף אחד מכם
לא היה פה וישב בכיסא הזה אף פעם, ולא יודע כמה זה טוב אני לנהל את כל העולם. אתה רוצה לתת את התפקיד למישהו אחר? לא. אתה רוצה לתת אותו לי אולי? אתה נהנה מהתפקיד. לך יש את התפקיד שלך. נכון? בגלל זה אני פה מתרוצץ ומפיק לכם את התוכנית בזמן שאתם יושבים על הבריכה. נכון. כל אחד והתפקיד שלו. מתמודדים, 2 משימות מאחורינו, נשארה עוד משימה אחת להיום שתתבצע בזמן השקיעה והגיע זמנכם לקבל אותה. מישהו רוצה להקריא? זו ההזדמנות שלך לקבל את כוח האלים הראשון שלך. תכנן טקס קדוש בעל השפעה קסומה ובצע אותו על האל הפטרון שלך. הטקסים יבוצעו עם משקיע. בסדר. אז אתה עוזר לי עם הדברים שלי עד הסוף, אתה עשית עבודה מעולה עד עכשיו. ואת עוזרת לשלי, ומי שמעניין נצח, אנחנו נזכרנו בינינו על מה תהיה התוצאה בסופו של דבר. כמובן מתלמד, ייקח על עצמו את התחומים, בין השאר תחומים שיעזרו לנו להגיע למטרות המשותפות שלנו, נכון? נכון. אוקיי, אז נראה לי שאם אנחנו נופתע ואנחנו לא נדע מה הם עומדים לעשות לנו, כן? אז זה יהיה עוד יותר מרשים, אז אולי כדאי שהם יחשבו אחד עם השני מה הם רוצים לעשות, אנחנו נשתף פעולה, כן? ואז כשאנחנו נופתע, זה יהיה כל כך מרשים שאין סיכוי שהפה לא... אני חוששת שבלי העזרה שלנו, הם לא הצליחו לעשות שום דבר מרשים. מה שאנחנו נעשה? תשמע, אני לא מאוד מעודכן. אני יודע, אבל... אוקיי. אתה יכול לעזור לי עם הפאטוס. אוקיי, אני אוכל, כן, עם הפאטוס. כדי שאף אחד לא יבין, נגיד שאנחנו נשאיר אוכל ביחד מקלפות קצרים, כי אני בתור אלה רוצה לעזור לזהוס, משפחה אהובה שלי. בואי תתחנפי עליו קצת, זה גם יעזור לנו. אני לא יודע אם זה צריך להיות נגדה או מולה, אבל זה צריך להיות משהו שקשור אליי, למה שאני רוצה שאני אשלוט בו בסוף. ואני מנסה לחשוב איך אפשר לחבר את הציד עם הטכנולוגיה. חיבור של ציד עם טכנולוגיה. חיבור של טבע עם טכנולוגיה. בוא נראה. תשאלי אם אפשר לעזור במשהו. בסדר? לעזור בבישול, בהכנות, בפחי האדמה, את יודעת. חיבור של ציד עם טכנולוגיה, כמובן, תמיד יש כלי ציד, כן? אבל הבעיה היא שהם כבר יותר מדי מתוחכמים. אנחנו צריכים איזושהי, אולי, כי אני לא רואה איך עוד נוכל לדבר ביחד, שלא יעלה חששות. כן, כמובן. אז... עיני הנץ התחשלו? התחשלו. בעתיד. המתמודדים שלנו התכוננו לזה, ועכשיו הגיע הזמן. 3 טקסים ו3 מתמודדים. בואו נתחיל. אנחנו... אינס, אתה נותן לו עצות ברגע האחרון? זה לא המתמודד שלך, ולא נראה לי שזה חוקי. אין לו בדיוק מוטיבציה שאני אצליח כאן. אני נתתי לו קצת כוח קסם לעשות את זה. עיני הנץ התעצמו בכוח פלדה מחושלת. רגליו של הצבי עוד תקלנה.
על גבעה חדשה ללא קמת. מבריקה הפלדה כברק. החשמל לעולם לא נפגמת. תיעלם המציאות הדלה. תחזור המציאות כמושלמת. כוחות הטבע עלו למשמע קולי. חדשו את זה שעבד עליו הקלח. לפלאות הטבע הבריקו במלוא חיים. טלפון זה פאקינג גאוני. קובייה הונגרית זה ממש ממש חכם, כי אם כל האנשים היו משתמשים בטכנולוגיות הקובייה ההונגרית, רעידות אדמה היו יכולות להסתדר בצורה... זה פאקינג גאוני. מרגיש לחלוטין מזויף. אני חושב שמה שהוא עשה זה ללמד אותה, כאילו, ברגע, את מה שאני מלמד אותך בחודשים האחרונים שאתה גר אצלי בדירה. אני חושב שהם התכוננו על זה. גם אני חושב שהם התכוננו על זה. זה נראה פישי. עם ההרס והחידוש שבטבע, לדעתי זה עבד. תראה, למה זה יעזור לך? זאת מפת היער, בסדר? זה לבן, לא רואים כלום. זאת מפת היער. זה ירוק, לא רואים כלום. לא, אתה לא מבין, אני משתמשת בהדגמה, אוקיי? יש דבר כזה, קוראים לזה הדגמה, מודלים, לא? לא שמעת על זה? בקיצור. אולי היא רואה משהו שאנחנו... בקיצור, אני רוצה לראות עוד טקס. או שזה היה טקס ממש מוצלח, או שכישורי המשחק שלה ממש גרועים. אני חושב שסגרנו את העניין הזה. נראה לי שגיל ואפולו רוצים... כן, אנחנו צריכים את השמש כמה שיותר. ובכן. אפולו. אפולו מוזיגייטס. אפולו מוביל המוזות. זה יכול להפוך כל דבר לכלי נגינה. שיכול לגרום אפילו לעצים עצמם לנגן רק בעזרת הרוח. חשבתי שאמרת שאתה לא עומד לתת לו לנגן אף פעם בידך. אנחנו לא בתוך הבית. אמרתי בתוך הבית הוא לא מנגן. אז בתוך הבית הכל מותר. בחוץ זה בסדר. כל זה שאני לא שומע אותו מנגן בבית. איזה יופי של טקס. השמש חלשה כרגע. אוקיי, זה עובד רק ביום. השמש חלשה. זה עובד רק ביום. הרצפה עקומה, המיתרים נקרעו. הרצפה באמת עקומה. בגלל זה אתה לא הצלח. רגע. נכון, לא עבד טוב. זאת המוזיקה שהם שומעים, לא? כן, נורא מוזר, נכון? איפה הלירה? איפה הלירה? אולי הוא המציא את זה וזה הטקס. זה כאילו נבל? לא. אבל מפורט. כן, סוג של. זה כאילו איבדו כמה מיתרים, קראו כמה מיתרים אחרים. איבדו את רובם. הצליל השתבש, וזה מה שקרה. אבל זה סוג של נגינה אחרת. כן, מה? נהדר. זה די ברור שבלי הקופסת תעודה זה יהיה חלק. ובכן, זה מה שקורה כשמאלתרים כלי נגינה משעון. או כשמחלטרים בקסמים. הוא ניגן על מחוג שלא נוגעים. טוב, ואוס, מה אתה אומר? שלא התרשמתי. אוקיי. דרך זאב? אולי דווקא להדס ומאיה יהיה משהו יותר טוב. תאר שהיינו צריכים להכין כלי נגינה משעון. שעון! הדס, אתה מצטרף למתמודדת שלך? אני אקווה שיהיה בסדר. אם יש לך איכשהו כסף שישתיק אותו לכמה שעות, ניצחת בתחרות. שאני לא ניסיתי, אמור. אבל לא נתנו לי מספיק כוחות בשביל זה. רבים וטובים ניסו. אין לי מושג מה קרה שם. בכוס זה. עם חיטה. אני נותנת את הכוח של האמת, של האמינות.
בכוס זאת. שתשתה אותה. רק את האמת תגיד. רק את הסודות. בקיצור, זה ההפך ממה שעשית, זה גורם להדס לגדול. טוב, אולי סוף סוף נדע מה הוא באמת חושב עליך. תשאל אותו שאלות. כן. לאן? מה? היי, לא להשחית את העצים. מה אתה עושה לעצים שלי? תפסיק עכשיו! אני חושב שהפכה אותו לאידיוט. אל תתקרב! איך אומרים מיין יוצא סוד? אז הסוד של הדס אתה! זה שהוא אוהב עצים. אתה חתיכת מפגר! באמת? כן! תסתכל על עצמך! אתה תראה איזה שחררת את סיפון! אתה נתת לו להתרבות! מפלצות, איזה יופי! מפלצות, איזה יופי! כן, אתה! מה זה עושה לך מה להגיד חוץ מלחכות אותו? מה אתה אומר? אתה לא רק אחרון שנולד, אתה קיבלת ממלכה הכי גרועה. אתה בשמיים לא נוגע בכלום, וואי! אפילו אתה לא שמת לעצמך איזה ענן, ארמון בענן. כל כך חבל שלא עשית קסם הפוך, שישתוק. לא, שידבר. אתה על האולימפוס גר, על האדמה. מה זה על האדמה? נו, ומה אתה גר באיזה חור שם למטה? יש לי ארמון, יש לי יהלומים. טוב, משעמם. אתה יש לך את אשתך, ש400 שנה לא עשיתם סקס. לא, 400 שנה! נכון. רצית אקשן, קיבלת אקשן. חצי שנה. הדס שרץ מטורף מסביב. שהוא אופן דמה. לא האמת. אתה אידיוט. כן, למה אתה תמיד בוחר בצד שמפסיד. גם את, אבל הוא יותר. בעצם אתם שניכם ביחד. כן, אתה היחיד פה שתמך בטרויאנים. אתה לקחת לאליוס את הכרכרה שלו. גם אפרודיטה. נכון, גם אפרודיטה טיפשה. אתה לקחת לאליוס את הכרכרה, החלטת, אני אליוס! אני פתאום טיטן! אני חושב, אתה יודע מה אני חושב? מה אתה חושב? שמה ששתית לא היה לו שום השפעה. אוקיי, היא גרמה לו להגיד את האמת. אוקיי. אז הם גרמו לו לדבר הרבה. בעצם מה שהיא עשתה זה לגרום לו זה לשפוך הכל. משעשע, מה זה משנה? מה אתה חושב עליי? את לא עושה הרבה. את נותנת לדברים פשוט לקרות, את משעממת. היא זרקה אותי מהלימוס. גם נכון, אבל זה בסדר. זה טוב. יחסית לכל האסון שכולם עושים כאן, זה טוב שאני לא עושה הרבה. הכל קורה כמו שהוא קורה, בגלל שהכל עובד כמו שצריך, כי אני כאן. זה לא שאני... זה לא ממש בסדר, כן? אתה נחמד, אתה זה... אבל... אתה יודע, אתה רב איתה, היא רבה איתך. מחר אתה תעשה לה משהו דומה. נו, אתה יודע. לא, אתה לא. לא? מה אתה תוכל לעשות לי? לזרוק עלייך שמש. לשרוף את היער. שרפו לי כבר כל כך הרבה פעמים את היערות. למה את לא מגינה עליהם באמת? הפסקת כן, להגן על למה היערות. שזרקת אותי מהאולימפוס, לא? כמה זמן זה מחזיק מעמד הדבר הזה? אפולו נראה ממש כועס, אני אצטרך לדבר איתו. אפרודיט על זה? בואי נדבר רגע, נחליט על מנצח? יעבור הקסם, הוא עדיין ידבר עליו. מישהו מהם נראה לך כמו מנצח? לא, אבל בכל זאת צריך לתת למישהו את הנקודות מהתחרות. השאר יקבלו ספנקינג.
אני מבקש ממך לצעוד צעד אחד קדימה, ממך לצעוד צעד אחד קדימה, וגם ממך לצעוד צעד קדימה. כל מי שצעד צעד אחד קדימה הוא גרוע, כן? שעשה קסמים שמפתחים אותו ואת האל שלו. תהיה עשה אשכרה משהו. צוות השופטים החליט שהטריק הזה עם המוזיקה, כן, הוא לא ביג דיל גדול, וזה גם לא נשמע טוב, זה לא היה טוב, וכבר אמרנו שאתה לא יודע לנגן, אז חבל שאתה מנסה. מה להגיד את האמת, או לגרום לארתמיס לאהוב קוגות מגריות, משתווה לזה? מה משתווה? איך זה משתווה לזה? לגרום לאיידס לדבר זה קל מאוד, לגרום לו לדבר שטויות זה עוד יותר קל. הרי לא ממש הפסדתי, בוא נגיד כאילו, זהו זה מהמקום שלי, זה לא... אבל זה שהצלחת להפוך אותה לרוסית, שאחרי שעשית עליה כסף, היא לא עשתה לך שום דבר, ולא פירקה אותך ועדיין חי, על זה אני מעריך. בשביל זה אתה זוכה פה בפרס הראשון. זה משהו שאני אישית לא הצלחתי לעשות. אז אתה עם הנקודות, לא שצריך לחגוג עם זה, כי כמו שאמרתי, הביצוע של כולכם לא היה מה. רגע, את גרמת לי לדבר שטויות? אנחנו נראה לך את זה עוד מעט. מה לעזאזל? אני לא יודע מה קרה. אמרו לי עכשיו שדיברתי שטויות. מה אמרתי? חיים. כל הכוסות הריקות. אז כמו שאמרתי, את מוכיחה שהשטות, הדעה התקומה, שאלים חייבים לדעת להילחם, זה לא נכון. לא כל אלים חייבים לדעת. אמיתי, יודעת שאני יודעת להילחם. יודעת להילחם, בגלל זה דיומדס... אינאס זה הבן שלה. אתה רוצה עכשיו קרב מתן נגדם? אני אשמח לראות את זה. אוקיי. זה יהיה משל. אני הרגתי טיטני. זה בסדר, בוא נראה אותך נגד בחורה. אני הולך אליה. היא אכן הכי מבוגרת, זה נכון. אינס... אתה רוצה להתפרות או לא? אולי אחד, לכן לי בעיה. אבל... אחר כך אנחנו רואים אותך עושה שטויות. אחר כך אנחנו רואים אותך עושה שטויות. ואז נראה אותו עושה עוד שטויות. בואי, לא... זוכר מה קרה? כולנו כבר ראינו את זה, רק אתה לא. כן. למרות שאני לא מתנגד. שהגיע הזמן לצפות בזה. מה אתה עושה לעצים שלי? תפסיק עכשיו! אני חושב שהפכה אותו לאידיוט. זה שואל מזיק. אתה חתיכת מתחכם. אתה אידיוט. למה אתה תמיד בוחר בצד שמפציץ. אבל לא יודע. זהו? נגמר? זהו, נכון. נגמר. אבל יש לנו פה עוד מישהי, תזמנת לשבת. זה באשמתך. מה יש לך להגיד להגנתך? מה שיש לך להגיד להגנתך, את אמרת ואת תגידי לי. אני מאוד כועס עליה. אתם אמרתם לעשות את המשימה הזאת על הקרטון שלי. אם המשימה הזאת אולי הייתי עושה את זהו, כמו שאמרתי. מישהו אחר. המשימה הזאת הייתה כמעט טובה. רק היה מתמודד שהצליח לעלות עליי. את רק באמת חושבת. לא, סליחה. אני אוהב את הכנות שלך, אני אוהב את האמינות, כן? אני חשבתי שאת אמינה, כן? לבגוד בפטרון שלך זה לא להיות אמינה. זה הרגיש לי כמו... לשקר? אבס, היו פה שני מתמודדים שהבינו טוב מאוד את רוח התחרות ומה שצריך לעשות והשפילו את המנטורים שלהם, את האלים שלהם. אחד עשה את זה פשוט יותר טוב. ויש את השלישי, כן? שפשוט מחכה עם זה לסוף. אוקיי. שזה יהיה הכי מצחיק. הסכין הזו בגב שתבוא אחרי שהוא יהיה אל? זהוס פשוט עושה את זה סתם. אתה תשם לי לשמור עליו, נכון? לא. אוקיי, בסדר.
סתם, הוא לא באמת מחפש מישהו חדש, או whatever. סתם משמם לה, זו מציק לבני אדם. ולנו. לפחות זה? כן, תראה, זה לא יהיה נחמד להציב עליך שומרים אתה יודע שאני תמיד אשמח כזה לקרבוס. אתה חושב שאני אתן לך לשמור על משהו אחרי מה שראינו פה? על הצניעות, על הכבוד שלך אתה לא רוצה לשמור. עכשיו, אני עולה מהשאול, כן? לא הרבה, כן? עכשיו אני אחזור, פרספונה תשמע על זה, הקה תשמע על זה, ניקס תשמע על זה, כן? צריך לתת לזה פרסום כללי. הנתינים שלי בטח ישמעו על זה. ואז הנשמה הבאה שתבוא לכיוון השאול לעבור את הזה, והוא יעמוד שם בשער ויחכה לה, ויגיד לה, אני איידס, אל השאול, באתי לקצור אותך נשמה ולקחת אותך, להעביר אותך את הנהר. פיתרגום, כן? מי אתה? אתה לא הדמות ההיא מהדבר הזה שצריך... חירון מעביר אותם את הדרך. איפה המצלמה? חירון מעביר אותם את הדרך, טלטוס הולך לקצור אותם. אתה מחכה להם בכניסה. לא, אז קרבוס. כמה אנשים עושים את העבודה בשבילך? יש מלא מתים! איך אני אופיע בפעם הבאה? איך אני אופיע? אני רואה אותו פעם הבאה למפגש הבא עם כזה כיסוי ראש, רואים רק את העיניים. לא רואים, אם אני רואה כיסוי ראש לא יראו לי את העיניים. או יראו אותו. בדיוק, יש לי כסתה בשביל. כן, זה נכון. זאת הייתה הערה מאוד חשובה. למה כשאתה עם כיסוי ראש לא יראו לך את העיניים? הדסם בלתי נראה. וכעת גם הדסם מוכח. אפולו הפוגע בעצמו. אפולו שהורג את מאהביו שוב ושוב. אפולו שהבן שלו לא מסכים לרפא אותו, או לא מצליח למרות כושר הריפוי הנהדר שלו. די, כולנו יכולים להעליב אחד. אליוט! תיסו אותו! עזוב את המתמודד שלי! הגיבור שלה, זה שהיא בחרה בו, לא קשור אליה כאילו היא לא בחרה בו. לא קשור אליה בשיט. ובדיוק כשחשבתי שיהיה עוד ערב משעמם. זה סתם מביא אותה פשוט כדי לחרבן לי את כל התוכניות. פשוט לחרבן לי את כל סיכוי לקבל איזשהו כוח בחזרה. תהיה כמו פעם אחות. איך שנאבקנו אז. כמו זאבים רעבים. אני לא הולכת נחמד יותר. הוא יהיה בסדר. אני לא בטח איתו. אני לא בטח איתו, תראה את המבט שלו. זה האולימפוס. הוא יהיה בסדר. תעזור. תודה לך, אלכס. אני לא עומד לשמור אותו כאן כל הזמן. אתה לא יכול לחשוב מה יכול לקרות אם תשלח את המוירות על האח? כן, הוא עמד לצלוט אותי. תודה רבה. אז עדיף שהוא פשוט יסתער עליי. את אלת הציד, את היורה בקשת, את מתמחה. אני לא פוגעת במשפחה. את פגעת בו. אני לא פגעתי בו. לא, את רק לקחת את החיצים שלו ותקעת אותם בו, סליחה. הוא לא מת. לא, הוא לא היה מת גם כרגע. אני לא רוצה להיות זאת שתירה בו חיצים. ואני... הוא מספיק ואחרי הכל כן הוא אח. יופי. אז אתם העלבתם אותי כאן. מול המצלמה. זה המתמודד שלך. נכון. אתה רוצה לתת מתמודד
ואתם הראיתם את זה... זה נכון, זו לא הנקודה. הנקודה שלי היא שאני לא תקפתי אף אחד מכם. אני שנים על גבי שנים, אני נשאר בשאול עם אשתי, עם הגנים שלי, בארמון שלי, מטפל בנתינים שלי. אתם רבים, פוגעים אח באחות באח. מה רצית? שאני עכשיו אפגע בו שוב שאני... לא רציתי שתפגעי בו, רציתי שאולי... די! הדס. מה? אתה יודע שאני אפגע בך אם תתנהג אליי ככה. מה שאתה אמרת? זה הנמוך אפילו בשבילך. לא, זה היה נמוך במיוחד בשבילך. אז עכשיו אני אשם כי אתה עצבני. לא, אתה אשם כי אתה אשם. אפולו, אני אוהב אותך, אני מעריך אותך, אני לא אוהב שאתה במצב הזה. אני זוכר את האור שלך מאיר מעל האדמה ונוחת מתחת. אני מעריך את הנבואות שלך, אני מעריך את הנבואות שלך, אני מעריך את הידע שאתה מעניק. פולו, אני מתנצל על מה שאמרתי לך. היי דס, בואי. על מה אתה מתנצל, יא נמושה? הכניסנו לך סתירה, הגבת חזרה, מה... לא, הוא לא הגיב חזרה, הוא הגזים. הוא הגיב חזרה. הוא הגזים. אני... תראה מה זה, זהו, איך זה מרגיש לדעת שכולנו כאן פחות מתכוונים שאני מהמשפחה ממך. זה לא כלפי המשפחה, זה כלפי הכבוד שלכם. הכבוד, איך את רוצה שבני אדם יעריכו אותך אם את נותנת למתמחה שלך להשפיל אותך? איך? איך את רוצה שבני אדם יעריכו את איידס? זה המשימה שאתה נתת! אם הוא נותן לאח שלו להכניס לו מקום. ואז פתאום אתה אומר, אוי, תראו איך הם השפילו! בשום מקום במדבר. והוא כשהוא עשה משימה שמתאימה וזה, אבל זה לא היה השפלה שלו, לא אהבת, נתת לו מקום אחרון. שום מקום לא היה רשום במשימה להשפיל את הפטרון שלך. אבל הוא לא עשה ואתה לא אהבת, נתת לו מקום אחרון. כל הרעיון שלכם בני אדם. אז הוא, כשהוא הכי השפיל אותה, נתת לו לזכור. די! לא, שניכם! אז הם נלחמו, מותר לי לזכור. תסתכל עליך! אנחנו כבר מזמן לא ביוון העתיקה. נו אז? קצת מחשבה קדימה, תתבגר עם כל השאר. נשאר תקוע באותו מיינדסט. אני לא מתבגר. זה היופי שבאלים. לא הייתם משפילים? לא היית נותן לאף אחד לנצח. אני לא אמרתי שאתה לא בסדר. אני אמרתי שהוא לא בסדר. כולנו אין לי שום טענות כלפי הבני אדם שהשפילו את המנטורים שלהם. זה בדיוק מה שאני מצפה. כן, שרוצה להיות. אבל יש לי טענות. שנלחמים אחד בשני. יש לי טענות כלפי אל שמוכן לחיות עם זה. זה שני דברים נפרדים. בתור מי שרוצה להיות אל, קדימה, תראה שאתה חזק, תראה שאתה משפיע, תראה שאתה יכול. בתור אל, תראה שאתה לא מוכן לשטויות. אז כל אחד מאיתנו אמר סליחה. להתחיל מחדש. הופה, לא להרוס את המתחם. וואו, עד הסודות. מסתבר שלא נחלטתי עד כדי כך לחיים. כל האלים יודעים להילחם. בערך, פחות או יותר. זה להפליט? לא באמת, זה לא היה... אם יש מישהו שיחליט עם מה שאני אומר. זה לא היה... טוב, בחיי המפסידים והם יוצאים.
חיי המפסידים והמנצחים. אין לי כוח. חיי אנחנו והמפסידים. מאיה, את הצטרפת ב3 מתוך 3 משימות, ו2 הגעת למקום האחרון. אני כבר לא יודעת מה אני עושה פה. הדס, אתה מוזמן להקריא לה את המשימה הבאה שלה. בעצם משימת ההדחה. גם אלים מפסידים לפעמים, ואף אחד מהם לא גורש להם מן האולימפוס. מעניין. לירון נמצא. טוב, אני לא גורשתי, אני בחרתי... לא אתה. גם אתה לא גורשת, הפילו אותך. גם לך תינצל הזדמנות להינצל מההדחה. מצא דרך לשכנע לפחות חצי מהנוכחים, אלים ומתמודדים, להשאיר אותך בווילה למשימות הבאות. ההצבעה תארך מחר. אני אראה כבר מה יהיה מחר. אחרי ששתיתי כמה כוסיות, את מוזמנת להצטרף אליי לחדר המיטות שלי ולשכנע אותי במעשי. אז ככה זה עוש. חדר המיטות, אה? את רוצה גם? שלישייה זה הרבה יותר כיף. ארתמיס, אני חושב מאוד... ארתמיס. הבן אדם הזה בנקודת משבר, הבן אדם הזה נואש, ואתה מנצל אותו, ולנצל אפשר אלים. אלים יכולים לעמוד על שלהם, אבל לנצל בני אדם זה כמו לנצל כלבים. אתה פתטי, זהוס, אתה פתטי ואתה מגעיל אותי. ארתמיס. אתה דוחה אותי? ארתמיס, דבר נוסף. אז לא תהיה שלישייה? יש פה עניין של אינטרסים? נחיה ונראה. אפשר לעשות על זה הסכם? לא, אי אפשר לעשות על זה הסכם. תקשיבי לי, את הולכת להישאר כאן. היא לא מתמודדת שלך. את הולכת להישאר כאן, אני אדאג לזה, אבל אני צריכה לשכנע את האחרים. תשאירי את זה לי. את לא הולכת איתו לשום מקום. אדס, עושים את הסיכויים של המתמודד שלך להצליח במשימה. אפילו אם לא משנה מה זהוס יגיד, פה זאת הצבעה. אני אשכנע את הרוב המוחלט להצביע איזה הצבעה? מי הצבעה? שו הצבעה? מאיפה הבאת את זה? היא משכנעת כל אחד באופן אישי להישאר, זו המשימה. אבל אני מחליט בסוף. אבל המשימה היא לשכנע את כל אחד. אבל אני מחליט בסוף. יש הצבעה. כל אחד מצביע. אבל אני מחליט בסוף, אני אשוכב בסוף. תשאל את הרמס. אנחנו נדבר על השלב הזה, אבל לא אכפת לי מה, את לא הולכת איתו לשום מקום. זהוס, אתה דוחה, אתה צריך למצוא לעצמך אלה ומהר, כי אתה נואש, אז לך תעשה איתה את מה שאתה רוצה לעשות איתה, תעזוב בתולות מסכנות שנואשות לעזרה שלך. את מדברת על עצמך עכשיו, נכון? לא, אני לא מדברת על עצמך. כי היא לא בתולה, את בתולה נואשת. ארתמיס! למה אני נואשת? אני לא יודע ואני לא רוצה להגיד את זה, כי אולי יש פה ילדים. תגיד את זה, תגיד את זה. לא, אני לא יודע. יש פה ילדים. מישהו רוצה להגיד? מישהו מהקהל רוצה להגיד למה ארתמיס נואשת? שתעזוב את המנוחה? היא באה לפה מרצונה? לא, אני באתי לפה. אני צריכה להציל את הבן אדם המסכן ממך, חתיכת זקן מושחת ומעוות. בואי. אני חושבת לתת כבר למישהו אחר את הניצחון הזה. זהו, צריך להחליף אותך. אין לו גם מאהבים. אבל זהוס, אתה פשוט... אף אחד לא יכול להחליף אותי. כן? אף אחד לא יכול לנצל בחורות מסכנות יותר טוב ממך? לא. יש המון שיכולים. לא. הוא לא מתבייש בתכונות הפתטיות שלו, הוא פשוט לא רואה אותן כפתטיות. אוי, נו, היא לא אוהבת את איך שאתה מתנהל. אתה לא מחבב את איך שהיא מתנהלת, ושלכם כבר מאות שנים מנהלים את הוויכוח הזה. פעם לא מגיע לשום מקום. טוב, מזל שיש לנו זמן ואנחנו חיים לנצח. מזל שיש לנו זמן. חבל שיש לנו זמן. את יכולה לוותר על הכיסא שלך?
במושב באולימפוס. אתה יודע, אני קרובה לזה. המחשבה שיש לי נצח. רגע, חשבתי שאפולו זה מתכוון לתת את הכוח שלו, שמעת? לא, אני לא מתכוונת לתת את הכוח שלי, אחרת עם מי תישארו פה, עם זהוס ומי. אפרודיטה שלא שמה לב לכלום כי עסוקה בבנים שלה, ו... אפרודיטה שמה לב להכל. כן, פשוט לא מתערבת בכלום. היא מתערבת? אני מתערבת במה שנראה לי שכדאי לי. כן, חבל שאלה דברים כל כך שוליים. חבל שתקלה על ההתמודדות שלך. אני אשתוק בעניין הזה. וואו, אני שמחה לשתוק. זו הצלחה. אני לא אתערב בריב ביניכם. זה לא ריב. אני פשוט נחרדת מהמחשבה שאני אצטרך לסבול פה עוד נצח שלם עם זהוס לידי. לא חייבת. קחי את חץ מהקשת שלך ולכי איתו. ואז שוב, עם מי תישארו? מי יציל את כל הבחורות המסכנות? מי יציל את אולימפוס? לא, כי את תצילי את אולימפוס. בדיוק. אני כאן לפחות להשגיח על מה שאני יכולה ולהשאיר את להשגיח. כולם בתולים? כן, זה עדיף ממה שאת עושה, כלומר מפלרטטת פה עם כולם. את מבינה שאם את תצליחי, את תפחידי את כל בני האדם. אני לא מנסה להשאיר את כולם בתולים, אני מנסה להשאיר את כולם בתולים לפחות מזהוס. לא, את לא נותנת לאף אחד לגעת בך, לא רק לזהוס. אני אישית, זה עניין שלי עם עצמי. יש מישהו שאת חושבת לכיוון? שהיית רוצה אולי לעשות איתו אהבה? מישהו או מישהי, יודעת? מישהם. אוקיי, אז המשימה שלי אלייך, הלילה. לכי ותעשי את זה. ואם עשית את זה, יש לך את הכל שלך. זה בוצע. אני יכולה להגיד שזה, איך אומרים, הצליח ונכשל באותו זמנית. אחרי התוכנית הזאת, נדבר עוד. בעיה שלא נעים לי לספר את זה. היא רצתה לעשות סקס. אני סירבתי. היא יצאה מהחדר. כנראה התבייש או לא רצה, ופשוט הלכתי. לא קרה כלום. אבל אז, אחרי שכולם הלכו לישון, גם אני, בלילה הוא נכנס לחדר. אז למה הוא אומר שלא? דיברת? איתו לא, אבל שמעתי אותו אומר שלא קרה כלום. אני לא שיניתי את דעתי. היא מספרת שקרים. כנראה הוא לא רוצה שנדבר על זה. אבל את בטוחה זה לא משהו שאני לא רוצה? טוב, אני אראה. אוקיי. איך שיהיה, תחליטי מה שאת רוצה. זה גם לא ממש היה קשור למשימה שלך, אולי גם משהו שלי. אני לא יודע מה היא רוצה, אבל אנחנו לא עשינו שום דבר. נהנית? היה דווקא טוב. אז יופי. כמובן שהיא סיפור שונה. אז מה, שמעתי שנהנית אתמול בלילה. זה לא קרה. אני לא יודע למה מאיה מפיצה את השקרים האלה או מה זה עוזר. זה לא קרה. לא קרה. לא קרה שום דבר. היא נכנסה לחדר שלי, אני ביקשתי שלא, והיא יצאה. היא ראתה קצת מאוכזבת, אבל היא יצאה. ואחרי זה בלילה לא הגעת אליה
שינית את דעתך? לא. אני לא יודע מה היא אמרה לך ולמה. אבל זה לא נכון. אני באמת לא יודע, אין לי מושג. לא קרה כלום, לא היה כלום ולא יהיה כלום. אני לא יודעת, אולי היא עשתה את זה, אולי לא. אולי הוא מתחרט, אולי היא מתחרטת. אבל זה כן הראה נכונות. זה כן הראה נחישות, סבלנות, וזה שהיא ממשיכה לנסות. אם יש משהו אחד ששווה בך, זה האוכל שאת מביאה מדי פעם. לא לך, אני מביאה אוכל, אתה לוקח לי אותו, ואוכל לפני שאני מסתכל... כי את שמה אותו במקרר. כן, בחלק שלי, במדף ששמור לי... אין חלק שלך. זה האולימפוס. זה המקרר שלי, זה הבית שלי. אני בניתי אותו, לא את. מבחינתי אני שמתי שם, פתק הוא שלי. אנחנו ניצחנו את הטיטנים, ואחרי שניצחנו את הטיטנים, בנינו את האולימפוס. אני ועוד 5. לא את. מגיע לנו פאקינג מדף. יש לי שם מקום, ככה זה עם ילדים בעידן הזה. כן? באים לבית של ההורים שלהם, ופתאום זה שלהם. אבל בוא באמת פעם, ניקח לי איזה חופש, נלך ליעמוד שלי, נשאיר אותו להתמודד עם הכל לבד, ואז שזה יסחול על הברכיים לבקש שם לצוד שוב פעם? אומייגאד. בוא נצא לצוד, אני מזמינה אותך. את מגינה את בני אדם וכל מיני כאלה, וזה, זהוס יצא לחופשה, השמש לא תעלה ברקיע, נראה מה יהיה על בני האדם שלך. אפשר לדבר על העובדה שאף אחד מהמתמודדים לא ראוי לעלות. זהו, בדיוק. יישארו 3 בני אדם על האדמה, יחכו ממני. בואו נדבר תכלס באמת, יש לנו פה איזושהי מטרה, ואנחנו צריכים לדבר על זה, ובאמת הבעיה הגדולה היא שלפי דעתי התוכנית הזאת היא די נכשלת. למה? כי ראינו פה 3 עלובים, שבקושי מצליחים טוב, אתה נתת לנו התראה מאוד קצרה, ואני מלמטה, כן? אני הייתי צריך... הוא בחר בן אדם בלי לעלות פעם אחת. חשבתי שכל הקטע שלך היה לעשות את זה רק לכיף, בגלל זה אתה לא, הייתה בעיה... רצית רק להשפיע אותה. לא, ממש לא. ההפך. קיוויתי למצוא פה איזשהו גיבור או איזשהו משהו, שאפשר, כמו שדיברתי על זה קודם, שאפשר להזדהות איתו, שאפשר להבין אותו, שבאמת יעשה איזושהי עבודה וגם יפתור לנו בעיה. ברור שרציתי שזה יהיה כיף. אבל גיבורים... 3 מהם נתנו גיבור. גיבורים מוצאים מראש. אתה רק רצית שיהיה לך אחרי הכל מוצאים. לא נכון. עם הראש הזה שלך, ממש לא. את אפילו לא ביקשת ממני להחזיר אותה. את אפילו לא ביקשת שאני אחזיר אותה. כי לא באמת. כי היא לא באמת שווה לך, בדיוק. בת אדם בסך הכל. זה שבחרתי אותה להשתתף בתוכנית, זה לא אומר הרבה מעבר. אוקיי, סיבה למה... מישהו באמת ממכם מתחבר פה לגיבור שלו? כן. באמת? טוב, בסדר, אני יודע, כי אתם... אתה מתחבר לגיבור. התחברתם באמת. אני באמת מתחברת לגיבור שלי, האמת. אני חושבת שהוא יחסית... הוא לא כזה חלש כמו שאתה מציג אותו. כן, הוא לא אל, אבל בשביל בן אדם, וכן, הוא גם לא ברמה של חצי אל או גיבורי אדם, אבל בשביל בן אדם מודרני, יחסית סטטיסטי. את אפילו לא בחרת אותו. אז מה? זה לא מה שאני... אבל תראה איזה רחוק. הכי כיף מאז שהיא שמה לה את העיניים. את הספרות המתמודדת שלך, כמה שהיא נכשלת, אני די מתחבר אליה עם כל מה שהיא מנסה... כן, נכון. למרות שעדיין לא ממש ברור לנו מה הלך שם. אני צריך... דיברתי איתם, נכון? רגע, את! אני דיברתי אותה. תגידי לי מה היה הקטע שם? מתמודדת שלך, אני אומרת את האמת. איזה קטע? מה אתם עשיתם שם? רוצה לספר לו? אני לא... נו, אתמול, את יודעת. אני לא יודעת, מה אתה מדבר? אני גם לא כל כך... אנחנו עדיין לא אוקיי. חדש, נו, אתה... מה יש שאני לא יודע? בסדר. אתה תמיד היית הישיר, דבר ביושר. רגע, נו. מתמודדת של הדס בחירה. נו. אם היא רוצה את הקול שלי, היא צריכה לעשות טובה. אוקיי. לא עם זהוס. למה שניכם כל כך חולניים? אז מה חולני שזה? מי כן איתך? סליחה, אני רוצה לעשות את זה, היא אמרה לי
שהיא רוצה לעשות את זה. היא באה אלייך וביקשה ממך שתגידי לה דבר כזה? זה אילוץ. אפילו היא רוצה... לא, אף אחד לא רשאי לדחוף אף אחד. היי, מה זאת אומרת? זה התפקיד של אפרודיטה מאפרודתאים. מה זאת אומרת? אם היא רוצה ליהנות, היא תהנה. אבל את לא יכולה לאלץ אותה ליהנות. מה זאת אומרת? היא עשתה את זה למיליונים. אנחנו... כן, ואני לא... בסדר, אבל אתה אוהב אתה יודע שאני לא שלמה. נו, בסדר. האמת שזה ממש כן. אפרודיטה, את מגילה אותי. האמת שכן. להגיד אותך ארטמיס זה לא מאוד קשה. זה נכון. רובנו מגיעים לא אותך. מתביישת בזה, זה נכון. אולי את צריכה להתחיל להתבייש בזה. אולי את צריכה להתחיל להתבייש בכמה דברים. אני לא, כאילו, אני לא יודע אם להתבייש בזה, אבל אולי טיפול פסיכולוגי או משהו. כמו זה שאת לא יכולה לגרום למישהי לאבד את הביטולים שלה בלי לאלץ אותה. אני לא ממש מבין איפה כמילים. הקסם שלך? אתה לא איפה מציע. האהבה שלך? אני באמת איתה את הביטולים שלה, אני אמרתי לה, לכי תמצאי מישהו שאת רוצה לעשות. עוד יותר. רגע, אז... רגע, מי עשתה אהבה? איתך? לא, אני הייתי רוצה לראות את זה. אני לא יודעת אם היא עשתה או לא עשתה. את לא יודעת אם יש לה... אני לא יודעת אם היא אמרה את האמת. היא אמרה לך שהיא עשתה? היא אמרה לי שכן. היא אומרת שהיא עשתה, אלון מכחיש. כן, כי אחרי שדחפת אותה ליהנות... אם היא שקרה... דחפתי אותה ליהנות, אתה שומע? את אילצת אותה ליהנות. זה לא העניין, כי אילצתי אותה לחיים טובים. כן, וזה בעייתי. כי זה בעייתי בשבילך. איפה כל האהבה שאת אמורה לפזר באוויר? איפה כל... מה עושה? זה בדיוק האהבה. לאיזה רמה ירדת? זה בדיוק האהבה. את ירדת לרמה כל כך נמוכה, גם את וגם זאוס. אתם לא מסוגלים יותר באמת ליצור אהבה אמיתית. אתם פשוט מאלצים אנשים בעסקאות מלוכלכות. את אומרת שאני לא מסוגלת ליצור אהבה אמיתית? זרקו את עלייך. לא, עובדה שזה מה שאת עושה. אני חושבת זה היה מאוד שאת עוד תבנתי זה היה מאוד שאת מילים יש ריקות. לזה טוב לפחות? תודה. טוב לדעת. מה, זה טריק חדש של דיוניסוס אבל. כן. תמיד יש לו רעיונות חדשים. זה אלה שבאמת נשאר כאן. דיוניסוס באמת אחד האלים הכי יצירתיים שיש לנו. זה משהו שלך אין, ובחיים לא היה לך יצירתיות. כן, כי לך יש המון. כי שום דבר חוץ מעסקאות מלוכלכות את לא יכולה להציע, אבל יש לך כל כך הרבה אני פשוט לא יצירתיות. רואה את כל הדברים שאני מציעה, אבל יש לי המון יצירתיות. לא תראי. תסתכלי על כל סוגי האהבה השונים בעולם. כמו מה? כמה יש? 5? 10? כמה פוזות? 69? זה יצירתי. למה את עוצרת רק ב-69? זו מהפוזה נחמדה מאוד, אבל למה רק לעצור שם? יש עמים שלמים שכותבים ספרים למעני. נכון. כן, וכולם כותבים... 200 פוזות. כולם כותבים על בערך אותו דבר, והפוזות נגמרות באזור ה-200. קראת פעם? כי זה לא לא. נכון. תקראי ותראי שאת טועה. כן, כל ספר נגמר מתישהו. כל ספר נגמר מתישהו ואחריו מתחיל ספר חדש. זו הבעיה. אגב, היה הרבה יותר טוב שאנשים לא העלו על הכתב את הספרים. היי, למה? למה? כי כשקלאו פשוט נתנה לאנשים... כשקלאו פשוט נתנה לאנשים לשיר את זה. ומה היא אומרת? איך לא היה במיטה? אבל הם כל הזמן צריכים להכין חדשות בהקשרים. למה אתה מוצא מזה? אני אוהב לשמוע שהיא נהנתה. מה? ממתי אכפת לך מהנאה של אחרים? רגע, מה? תמיד אכפת לי מהנאה של אחרים, מה זאת אומרת? אכפת לו מהנאה של אחרים כל עוד היא לא סותרת את ההנאה של עצמה. וטוב לי לשמוע שהיא מעבירה ביקורת טובה על אלון. למה? למה זה כזה מעניין אותך? כי צריך לדעת, מה זאת אומרת למה? זה לא נשמע לך הגיוני? כל כך נהנית לראות את המתמודדים של המסרבלים, פתאום תכונה שהיא נהנית? אני שמח בשביל אלון.
שוב, אז אתה שמח שהלא נהנה? לא, אני שמח שהוא היה טוב במיטה, שהוא היה סבבה. אותו סובל. למה אתה שמח מזה? זה מתמודד שלי, למה שיהיה לך אכפת ממנו? מה זאת אומרת? זה משמח? אתה כל כך אהבת להתעלל במתמודדים, אני לא שמחה מזה. פתאום שמח שהם נהנים? וואו. פתאום אתה שמח שהוא טוב במיטה? כן. מה? פתאום אתה שמח שהוא טוב במיטה? נראה ש... יש להם איזה שיעור? זה לא אחד מהדברים שאת העדפת לגביו, את חשבת שהוא לא עומד לעשות את זה? בדיוק. יש להם איזה שיעור, לא תסכימו. תמיד אמרתי שיש באלון יותר ממה שנראה. אתה אף פעם לא אמרת דבר כזה. אני רציתי להגיד. אני יכולה לבקר את הדרך שלי, אבל כולנו רואים שזה בעצם נובע מקנאה ומ... איך אני אגיד את זה? ולמה אתה כל כך ביקורתי כלפיי עכשיו? מה קרה? מחאה על המתמודד שלך בחר פתאום אתה לא רוצה שאני מתמודד שלך יסבלו? כן, ואני אדבר איתו, ואם הוא באמת אני רוצה בו, וסוף כסוף אני מביע, אני מצליח להתחבר למישהו. מה שאת עושה, כן? ואתה לא עושה את זה. זה פשוט לנסות להרוס. שום דבר זאת אומרת לי שיעשה סקס, למה התחברת לגיל מההתחלה, כי הוא עשה סקס לא רק שיעשה סקס, שיעשה סקס טוב. זה סקס מאוד מאוד טוב. מילא, המתמודדת שלה למיטה, אבל להראות לזה את המתמודדת שלי. זה מה שצריך למצוא חן בעיניך. ממתי יש לו? זו הייתה ההצעה הראשונית שלי לגברת. לא, אני מדברת על המתמודדת שלה. ההצעה הראשונית שלך הייתה אני אשמח לשמוע ולקבל עצות. מה? ההצעה הראשונית שלך הייתה אתה. תגיד להם. כן. נכון. המתמודד של הפעם? לא, לא המתמודד של הפעם. המתמודדת של הפעם. מה הייתה? אני הקשבתי לזה של השם. המתמודדת של האדס רצתה להיפטר מהדבר הקטן והמעצבן הזה שנקרא בתולים. אוי. את עוברת את הגבול. אני עוברת את הגבול. בהתחלה זה היה לעצבן אותי, ואז יותר ויותר ויותר, אבל את לא יכולה להתעסק עם בתולים של אנשים ברגע שהם באותו חדר בו אני נמצאת. כמה אנשים, בני אדם, חיו עד עכשיו? די הרבה, לא? כמה מהם נשארו בתולים כשהם מתו? כמה מהם עשו אהבה? די הרבה מהם. הרוב עשו אהבה. לפחות פעם יש. הם כן צריכים להתרבות את האיש. זה לא מעניין. לא היו אנשים אם לא הייתה אהבה. זה לא מעניין אותי אם לא היו אנשים. כל כך... שום דבר לא מעניין אותך. בערך, תקשיבי, כל כך הרבה תינוקות הגיעו אליי. את יודעת מה יש? כל כך הרבה תינוקות. אני אבטיח לך שרובם היו בפולים. זה היה מרצונה. זה לא היה היא יזמה את זה. זה לא היה והיא אמרה שאלון היה מצוין במיטה, וזה מה שחשוב. בואי תשתוק עכשיו, זה לא היה מרצונה, לא היה לך שום זכות להתעסק עם המתמודד שלי שאלתי אותה, דבר ראשון, האם את רוצה? זה לא מעיד על רצון. לא, את אילצת אותה בטריקים שלך, בעסקאות שלך, את אלה, כל מה שתעשי. אני אשכב עם מישהו? לא, רגע, לא. את אלה, כל מה שתשאלי אותה, אם אין לה שיקול דעת להגיד לא, כן? היא הרי רוצה להיות אלה, שלושתם רוצים להיות אלים. לכן היא תגיד את כל מה שהיא רוצה לשמוע. היא בן אדם, היא חלשה. לעומת אלה, מגיעה אליה אפרדיטה, ברור שהיא תגיד כן, היא תרגיש מעורפלת, היא תרגיש מבולבלת, היא תרגיש מפוחדת, ברור שהיא תגיד כן, אלה אילוצים. כולם ומבולבלים לידי, אני חושב כן, אני יודעת שאת אהבה. אתמול בלילה היא לא רק אמרה כן, היא צעקה, כן, עוד, אלון, עוד. מאיפה אתה יודע את זה? הוא הקשיב על דלת. אני יודע הרבה דברים. אז אתה אומר לא שאלתי מאיפה אתה יודע, אבל אני שאלתי מאיפה אתה יודע את זה. זה מה שכולכם רוצים. לפחות המתמודדת שלך. פשוט תשב ומקשיב כי אתה לא יכול להשיג את זה לעצמך. יש כאלה שיגידו שאני מקשיב, כן, זה היה מעצבן גם אותי. ויש כאלה שיגידו שאני עושה. אני מעדיף שהיא תגיד, אני מנהג ולא מה אתה עושה? נכון? לא ספר לנו. אני אז לא יכול אתה לספר. בטח שהיא באמת עשתה את זה ולא שקרה לי. טוב, רגע, זהו. אם הייתם יודעים מה שאני יודע, זה לא טוב במיטה.
אל תאלץ אותי לעשות את זה. מה לעשות? אם זה אל תאלץ אותי. הם סיפרו לך משהו ברעיון? אולי יש סיבה לשתף. אתה תשתוק. אני לא אשתוק. אתה תשתוק. אני לא אשתוק לדבר. מה שאומרים לך ברעיון, אתה תשתוק. דבר אמת. אני אעיף אותך מפה. אני אעיף אותך באולימפוס. זהו, לא תעיף אותי באולימפוס. דבר אמת. אני מזמן את אל הברקים והרעם. את הברק והרעם על הראש שלך. מה? היי. כן. היה צריך להראות פה קצת עוצמה. עוצמה. כי זה מה שיש לזה או ש... אף אחד לא עושה פה כלום חוץ ממני. אף אחד לא מזיין, אף אחד לא חוגג, אף אחד לא שותה. יושב ומקשיב לדעתו. ואף אחד לא עושה כלום. יושב לא בסדר, הביט שפיים שלכם היה ממש נחמד, זה חבל שהוא לא הלך יותר רחוק. אני לא מזיינת, לא שותה, לא... את בסדר. בגלל זה בחרתי בך להיות איתי. זה בשבילך לעשות, לשבת מול הדלת ולהקשיב, כי אתה כל כך עלוב שאין לך שום דבר אחר. זהו, ניסי, את חושבת שאני ישבתי ליד הדלת והקשבתי את תנועה. אז איך אתה יודע שזה מה ש... תנחש! אתה היית שם והייתי נראה? אתה היית שם נראה? מי דיווח לך? אני לא דיווח לך? המתמודד שלי. מה היה? עם המתמודד שלי? זהו? מתמודדת. האם המתמודד שלי היה בחדר? כן או לא? איזה חדר? בחדר שכולכם הייתם שם מסתבר. מה? אני לא הייתי שם. למה שיהיה שם קהל? יש דברים שעושים בשניים. רגע, זה מעניין. זה שלום היה טוב במידה. ומה ההבדל? מה זאת אומרת? כמות המשתתפים. עשית, זהוס! מישהו צריך לסבך פה את העניינים. לא, אני לא בסדר. אוקיי. אני לא מבין מה הולך פה, אולי תסביר. אני מבין מה הולך. אוקיי, תסביר. זהוס זיין את המתמודד שלי, את המתמודדת של האדס ולא אכפת לו, ואפרודיטה... מה רגע? הוא? כן, הוא! זה אני לא... אוקיי. אני לא יכולה לעשות כלום נגד זהוס, כי אני לבד, ואני לא מסוגלת כולם. אני איתך. את יכולה לצאת עליו בשם המונורות. את יכולה. אני איתך בעניין הזה. אז אתם רוצים לעשות משהו אולי יום אחד? אנחנו חייבים לעשות משהו עם זהוס, הוא עבר את כל הגבולות. קודם כל, בואו שלושתנו נדבר. אין לו שום כבוד לחוקי המשפחה. הוא עבר את כל הגבולות אפשר האפשריים. לראות לרדת מהכס. עכשיו הם כועסים איזה מילים לתוכחים. עכשיו זה נהיה כמו משפחה שאני אוהב ומכיר. כולנו מסכימים עם זה שהוא מזיין את כולנו. מכל הכיוונים. ליטרלי. אתם באים איתי? טוב, יש לי... מה אתם עושים פה? לא עניינך. כן, אפרודיטה. מה ענייני ומה לא, זו החלטה שלי, לא? בסדר, אנחנו נלך. תישארי כאן לבד. רגע, אני רוצה... רגע, ארתמיס, אני רוצה קודם שאנחנו שלושתנו נדבר עם מאיה וינה. יש לנו כמה שאלות. אלון, בוא אתה תשב. אנחנו צריכים לדעת מה קרה אתמול. אני מבין שאת ואלון שכבתם. לא, זה שקר. זה שקר. זה שקר. זה שקר. מה היא זאת אומרת? נכנסה לחדר שלי. אוקיי. אני דחיתי אותה, והיא יצאה. כן. אני לא יודע מאיפה את הבאת את השקרים שלך. זהוס משקר? אני לא... יש לנו דרך נורא קלה לבדוק את זה. לא. נעשה קסם אמת, נעשה כישוף אמת. שידברו אמת. לא קרה כלום, הוא לא שכב. אוקיי. איך אנחנו יכולים להאמין לכם? אתם בני האדם. לא, אין לה שום אינטרס לשקר גם. כן? חוץ מאלים זוהמים. קודם כל, בואו כולנו נבטיח שהיא תישאר במשחק,
כדי שאנחנו נוכל להבטיח שלא יהיה לה אינטרס. אנחנו צריכים חצי מאיתנו, זה חצי. את בפנים, עכשיו אין לך אינטרס לשכנע את אפרודיטה או אף אחד אחר. תגידי לנו את האמת. אתה לא רוצה לדעת את האמת, נכון? אני כועסת עלייך כי הפרת את המילה שלי, אבל אני לא אעיף אותך מהמשחק. עכשיו תגידי ואני לא עושה בבקשה לך מה כלום. שקרה. תגידי את האמת, אחרת אנחנו נדע ששיקרת לנו ויהיה לך יותר רע. אני אגיד את האמת, שלא רציתי, כמו שאמרת, לא רציתי שרזות בכלל, ודיברתי עם אפרודיטה, וזה לא ממש קשור כאילו היא נתנה לי משימה, היא רצתה לראות אם אני מוצאת חן בין מישהו זה. וכן, אלון מוצא חן בעיניי. וזה גם משהו שבחיים האמיתיים שלי, מחוץ לתוכנית, וזה, בחיים שלי. זה משהו שאף פעם אני רציתי למצוא מישהו שאני מוצאת חן בעיניו. בסדר, אז... ואני הלכת לזה, ואוקיי, אלון בא, לא רצה. זה לא שכעסתי או משהו וזה, ואז אני כאילו שיקרתי שזה. לא, אני לא כעסתי. אז כאילו איך נכון. הגענו למצב רגע, שכולם יודעים כי זהו שקרן, זה למה. קודם כל, אנחנו באמת צריכים להגביר את כמות האמת. אנחנו באמת צריכים אותה. זה דבר ראשון. מישהו בא בלילה, והוא נראה כמוך. מה? אוי. אתה מבטיח לי שאתה לא שכחתי. לא, זה הטריקר הכי ישן בספר. חבל, עכשיו אני לא יודעת אם היא הייתה מצליחה במשימה שלי או לא. אני אמרתי לה ללכת וליזום משהו עם מישהו שהיא מחברת. אני חושב שהיא יזמה. הוא רק לא הסכים, זהו, אז אני היא הייתה לקח... צריכה לעבור לניסיון הבא. מה, זה היה לניסיון הראשון לוותר? מי אמר שהיא הייתה מוותרת? אולי הייתה מנסה שוב. תקשיב, לא הייתי איתם בחדר, אני לא יודע בדיוק מה הלך שם. אבל היא יצאה, היא הייתה מבואסת. יש כל כך הרבה אנשים לנסות איתם בעולם, היא הייתה יכולה לעבור לאחד הבא. נתתי לה את מה שהיא רצתה. המוירות מינו אותו, זו הבעיה. אנחנו שלפנו זרדים בשם המוירות, והוא קיבל את השמיים. עכשיו, אתם לא הייתם. אני חייב להישאר בשאול. אני הכי מתאים על פי המוירות. אבל אתם, כל אחד מכם פה בחדר, עשוי להיות מתאים להיות המלך. אנחנו נדמה לי שאפילו כדאי שאנחנו ניתן למתמודדים 100 שנה להוכיח את עצמם. אני מסכימה עם זה, אבל אנחנו... כן, אנחנו נגרום להם לשרוד 100 שנה. אני נהיה פה. יש להדס שלנו את היכולת לגרום להם לשרוד 100 שנה, אבל... אנחנו יכולים לערוך את התחרות בפעם הבאה בשאול. אנחנו צריכים... אני מעדיפה שלא נלך לבקר בשאול, אבל אנחנו צריכים לעשות עסקה, אבל זה עניין חשוב. אנחנו צריכים להבטיח אחד לשני שאחרי שנפיל את זהוס, אף אחד פה לא ינסה להיות מלך, אף אחד פה לא ינסה להפיל את האחרים. וזאת עסקה שאפשר להפר אותה רק בדם. את יודעת שיש לנו את העסקה הזו. לנו? לעבוד ביחד. לא בדיוק. ארתמיס? לא בדיוק. יש לנו עסקה שכוללת את המשחק המטופש הזה. שבו. חוטי גורל של דלפי נכרחים סביבנו. הבה נבטיח בשבועה בלתי מופרת 100 שנה קרובות אף אחד לא מלך. אף אחד לא קם ובוגד באחיו ומשפחתו. אף אחד לא מורד, אף אחד לא משקר. אף אחד לא פוגע. 100 שנים אנחנו נשמור על החוקים, אנחנו נשמור על הצדק, בשם דיקה, בשם תמיס. חוטי גורל. וכך נחתמה השבועה.
אמרו אחריי. וכך נחתמה השבועה. וכך נחתמה השבועה. לא עוד מלחמות. לא עוד מלחמות. לא עוד מלך. לא עוד מלך. ב100 השנה הקרובות. ב100 השנה הקרובות. שבועה נחתמה ונראתה על ידי אורקל והמוירות. תראו אותה. חם פה בחוץ. תעמי. אומר על השמש. תודה. שם השאול. אני מעלה את המפתח. זה שאלה או טקס? הדלת תפתח ויבואו האריניות ויבוא טנטוס ויבוא הסבל של טרטוס ומתוך האדמה יעלה העשן שיבטיח ציות ואת האמת. זאוס אחי אהובי, זאוס אמור אמת. שאלת שאלה, אני אענה לך. האם אתמול אלון שכב עם מאיה? אין לי מושג. האם אתמול אדם שנראה כמו אלון שכב עם מאיה? לא. האם אתמול אל בדמות אלון שכב עם מאיה? כן. האם אתה רימית, שיקרת והפרת הבטחה? לא. האם לא לבשת את דמותו של אלון? כן. לבשת? ודאי. הוא הבטיח לך. האם זה נכון? מוירות, כפו את לשונה. הוא לא הבטיח לי שהוא לא ישכב עם מתמודד, אבל הוא הבטיח לכולנו לא לרמות. מוירות, תחשוב טוב. אל תקשיב לו. אל תקשיב לו. יש לנו הסכם. אני יותר חזק ממך. אל תקשיב ללשון. מעולם לא נבדק. אז אנחנו נבדוק את זה עכשיו. לא. אל תקשיב לו. הלשון שלו חדה וחמקמקה. ואני יכול לנצח את כולכם. יש לנו עסקה. אתה לא יכול להפר. ואתם בבית לא יכול שלי. להפר את העסקה. מוירות! רם וברק. התחרות הזאת מראש נראתה לי סוג של רעיון רע. אבל איך שזה יסתיים? אני לא נמהר כמוכם להציב תנאי שבו האולימפוס והעולם מתנהל 100 שנה בלי מלך. אתם יודעים למה זה יוביל? אולי אנחנו באמת צריכים לעשות בחירות חדשות. אני לא זה שבגלל בן אדם אחד שנהנה. זה לא קשור לזה בכלל יותר. ובן אדם אחר סבל בגללך. אני מתנצל. איך זה שאתם, האלים, הנאורים, שיודעים הכל, פחות מתקדמים מבני האדם? הם כבר הבינו מזמן שמלוכה זה לא הדרך. באמת? אז כמה שהבנתי, רוב בני האדם חיים במלוכות כאלה או אחרות. כמה זמן בני אדם חיים? כמה זמן אנחנו? אתם חושבים שזה בגלל זה... מלך אחד, במשך כל הזמן. בגלל שזו התוצאה שהגעתם אליה כרגע, זו התוצאה שתחזיק מעמד עוד 1000 שנה. זה לא רק זה, אתה מדבר... את קוראת לזה מחזיק מעמד? מה שקרה שם היה גאוני. אני מכריז על חגיגות הבחירות ומאבקי הבחירות שמתחילים מעכשיו וימשכו במשך שנה אחת בדיוק. 100 שנה. 100 שנה בדיוק, יותר טוב. אוי, זה בלגן. אני לא חושב שמישהו מהם יכול לנצח אותי. מלחמות, התרגשויות, מאבקים, ברקים, רמאויות, תככים, כל מה שבחירות יכולות אז להביא. אני ממליצה שתסחוט מזה כל טיפה של כיף שאתה יכול, כי אתה לא תישאר הרבה זמן. תמיד יהיה טוב בדרכים להתחמק מהגורל, אבל נראה מה יקרה בעוד 100 שנה. זה טוב בשביל תחרות, ואת האמת טוב שהם ינסו. איך מקווישרתם לסלוט על הרשתות? ובינתיים, אני אגיד לכם את האמת. כשהתחלנו את התחרות הזאת, ותקראי לזה לרמות או לא לרמות,
אני לא באמת רציתי שיהיו פה עוד חצאלים. מעניין. אני חושב שלמה שעברנו פה יש איזושהי משמעות. סתם. ולכן אני מכריז על כל שלושת המועמדים שהגיעו לבחירה כחצאי אלים מרגע זה. למה הכוונה? ברוכים הבאים לאולימפוס, ידידיי, אם תבחרו להישאר פה. זה לא היה צפוי. לא היה צריך להשפיל אף אחד או לנצח אף אחד. בסך הכל רציתי להשיג את הקול של זהוס כדי להישאר בתוכנית. אחות על הזכייה. ואנחנו נוכל לבחון אותם. במשך יותר זמן, לראות בסבלנות, כמו שאני אוהב. אם את רוצה לבקר אצלי שוב, את מוזמנת. רק הפעם תוודא שאתה לא משתמש בדמות שלי טוב, את הדמות שלך כבר, אתה יודע, עשינו די. תמשיכו להילחם למען אהבה, או תתחילו להילחם למען אהבה. תתחילו להילחם למען ממש. נראה לאן זה יתפתח? אני לא יכולה להגיד שאני רוצה. היה כיף. וזה לא יותר לעבוד. לפעמים אתה צריך ללכת לעשות אהבה עם אנשים יותר בכיוון שלך. אני לא מארגן את התחרות הבאה.